הריסות, טילים, ואיזה פחד מזעזע. את כל הדברים הכי רעים. למה לא לספר להם דברים טובים? הוא זקוק לישועה, הוא זקוק לדיבורים טובים. רבנו מהר"ש הקדוש כותב, שהרפואה של האדם זה בנפש. זה גם כתוב, זה רבנו בעל שם טוב כותב. חור קטן בגוף, חור גדול בנשמה. הנשמה זקוקה מרפאת הגוף. הרפאות תהיה לשיעוריך. הנשמה מרפאה, אם בן אדם שמח, זה הרמב"ם כותב. אם בן אדם בנשמה שלו בריא, מסודר. אפילו חלילה וחס, כל הגוף שלו שבור. אבל חלילה וחס, הנשמה שלו משהו פה לא בסדר, יהיה בן אדם הכי בריא, יפה, בן אדם הכי גרוע שאין אפשר לטפל בו. שמים את זה ריקה וזהו.